שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים, אתכם שוב יגאל! וסיגל! מיגאל סמט טויז, ומה אנחנו אוהבים? הבטונים! היום אנחנו מביא לכם עוד פעם שתי חבילות מתחילים של הבטונים, בתקווה שאולי היום טיפה נגדיל את האוסף שלנו, נכון? אז אני חושב שזה הפעם האחרונה שאנחנו קונים ממש ערכות מתחילים, כי אני ראיתי שבשלב הזה כבר, השלב הסופי, שכמעט ולא נשאר שום דבר, מאוד מאוד קשה בערכות המתחילים בכלל למצוא איזה משהו, כמו גם בקטנים, אבל בקטנים לפחות אתה קונה אחד בחנות הזאת, אחד בחנות הזאת. אנחנו עוד נראה באיזה פורמט נעשה את זה, אבל אני ראיתי אצל אנשים אחרים, הם מקבלים את קהל אורן ואנחנו לא, וזה נורא. טוב, חבר'ה, אנחנו נתחיל בנוהל הרגיל, המחשב פה, זה כבר מוכן, יש לנו את ערכת השפנים שלנו, שנתחיל? כן. כמו שהבטחתי, שני חבר'ה מהסרטון הקודמים זוכים באבטונים, ואני כותב את השם של הזוכה הראשון פה, תשימה אצבע, ככה, ואת השני פה, אוקיי? אז אתם הזוכים, תיצרו איתי קשר באימייל eagles@gmail.com או איכשהו שאני אמצא ואקח לכם את הכתובת שאני אוכל לשלוח לכם מהאבטון. זהו, סיגל, מתחילים, תראו איזה יופי, ככה מבט על האבטונים שלנו, אנחנו די קרובים לסיום. אני פותח לך, סיגל. ואת תוציא, ואני תוך כדי רוצה לספר לכם משהו, אני רוצה לעשות משחק קטן, אוקיי? פה ושם אני אקח הבטון, ואני אעשה לפתוח אותו, או לפחות לנחש אותו בעיניים סגורות, אוקיי? מה הכוונה? מישהו מהחבר'ה שאני נורא נורא מצטער שאני לא זוכר, מי נתן לי את הרעיון המגניב הזה, אז אני מאוד מאוד מודה לך, על כך לנסות מדי פעם לקחת את הבטון עם עיניים סגורות, ולנסות לנחש מהו, ואנחנו נעשה את זה עם הבטון הראשון. אני לא מסתכל, אתם לא מאמינים, אבל סיגל, העיניים שלי סגורות? כן או לא? כן. יופי, אז תביא לי הבטון. תביא. אוקיי, בואו ננסה להבין. טוב, זה קל, זה בטוח יודה לפי האוזניים, אני צודק? כן. יפה. וקיבלנו כהבטון הראשון שלנו את יודה הכחול שקוף, שבאמת יש לנו כבר הרבה פעמים. בואו נסמן אותו. זה הפעם החמישית שקיבלנו אותו. יאללה, אני עושה עוד אחד עם עיניים סגורות. קדימה, קדימה, קדימה. שלום. זאת שקית. איך אני? יאללה, יאללה. אני עדיין עם עיניים סגורות. אוי, אין סיכוי. רגע. מה זה? זה משהו... ארטודיטו? בוא נפתח. לא. לא, זה פרינצס ליה, לפחות אל תגישי לי אותה הפוך. טוב, גם אותה יש לנו הרבה. אבטון שקוף של כחול, של פרינצס ליה בפעם השישית, רבותיי. יאללה, תביא לי אותה, אבל תביא לי את האבטון הרגיל לפחות, בצורה נכונה. ככה? לא. זה יודה. ובגלל שכבר קיבלנו את השקוף, אז זה חייב להיות יודה ירוק? לא. עוד פעם? יו, נו זה כבר חוצפה, לקבל פעמיים את יודה בתוך אותה קופסה, זה נו, הגזמנו, חבר'ה. לא, לא יפה. פעם. זהו, חבר, בינתיים פעם אחרונה לסקית הזאת, אני עושה עם עיניים סגורות. קדימה, תני לי אותה כמו שצריך. או אותו, או את מה שזה לא יהיה. ככה? לא, רגע. אבל... זה? כן. יש פה אף. אוי, אין לי מושג מי זה יכול להיות. תפתח עיניים. וואו, יש לנו את לנדו, וכל הכבוד, כי אין לנו אותו. יש. אצלנו בסרט שאנחנו מסתכלים ראינו אותו. נכון, אנחנו רואים, אגב, סדרה מצוירת של Star Wars Rebels, ואנחנו מאוד מאוד אוהבים את זה. וזה לנדו 11A, נכון? אז בואי נאתר את הבחורצ'יק שלנו, הנה הוא. איזה כיף, סוף סוף הוצאנו משהו, יפה. בואו נתקדם, נמצא אותו פה, הוא חייב להיות באזור הזה. איפה הוא? הנה לנדו פה, לא רחוק מי יודע. היי, שמתי אותו הפוך. טוב, אין סיכוי שהייתי מנחש אותו, אין לו שום משהו שעוזר לי. יאללה, תביא לי ככה רגיל. עוד לא הוצאנו את הזהב אגב. אוקיי, פו. דארת ויידר שחור, אוקיי, זה לא זהב, יש לנו אותו, אבל הוא די נדיר, ואנשים הרבה פעמים רוצים אותו בהחלפה, אז אני די שמח עליו. אחד כבר החלפתי, אז אני חוזר עוד פעם לשלושה שיש לי. מצוין. נו, בא לך לוסי דארת ויידר זהב. או! לא, יש לנו אותו. שיט. טוב, לא נורא. לבחורצ'יק שלנו קוראים, אני כל הזמן שוכח, וואטו, נכון? ויש לנו אותו פעם אחת, הוא כנראה די נדיר. אוקיי, אני חייב להראות לכם אותו, ככה מקרוב. או!
הנה, לא רוצה להראות לכם אותו הפוך. הנה, הוא בעצם זה שהעביד את אניקן סקייווקר בתור ילד ואת אמא שלו. בואו נשים פה אותו. עכשיו הוא כפול אצלי, אז הוא נכנס גם להחלפות. יאללה סיגל. שקוף, שקוף. אוקיי, הסטורם טרופר השקוף הרגיל, יש לנו גם מלא פעמים. אוקיי, בואו נראה כמה אפילו המלא הזה. זאת הפעם החמישית. זאת הפעם החמישית שיש לנו אותו. אוקיי, רגע, רגע, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, עוד 2, נכון? אחד מהם זהב. מה אתה יודע שזה דארט ויידר או משהו? אה? זהב ו... בובה פט. תראו, זה אבטון נחמד, הוא גם מהנדירים יותר, יש אותו פעם אחת לדעתי. יפ, והנה הפעם השנייה. הייתי מעדיף את דארט ויידר או משהו, אבל נסתפק בבובה פט לצורך החלפות, שזה נחמד. אחרון חביב, נכון? לא. וואו, את וואמפה, איזה פדיחה. טוב, קודם כל אין לנו אותו סיגל, שזה יופי, אבל הוא כבר אצלי בהחלפות, ונתתי את BB-8 תמורתו, שBB-8 צבעוני הוא די נדיר למיטב ידיעתי, אבל עדיין, טוב, אז יהיה לשתי וואמפות, שהוא די נדיר, שזה נחמד. המספר שלו הוא, כתוב פה, כן, 26, לא הוא נמצא. הנה הוא. נכון? אופס! רגע. מספר שלו זה 26, בואו נאתר אותו פה. יאי! ווואמפה וואמפה וואמפה 20 ו... הנה, 6. הוא נכנס לפה. טוב, אז אני עדיין, אני הולך לקבל עוד אחד כזה בגלל ההחלפות, אבל בסדר. סיגל, שני חדשים קיבלנו, נכון? עכשיו אחרון. נכון, אוקיי, אבל יש לנו את לנדו ואת זה. תביא לי את השקוף. השקוף הזה הוא הסטורם טרופר ויש לנו אותו, נכון? מלא פעמים. יפ, זה פעם השביעית. פעם השביעית. איזה בסה. לא, עכשיו זה כבר שבע. אוקיי, טוב. נו, אוקיי, בסה. מה אני אגיד לכם? אני, מהסיפור הזה, אני אהבתי שקיבלנו את וואמפה, קיבלנו בעצם את לנדו, קישניונת. קיבלנו את וואטו, שהוא כנראה גם די נדיר, שזה נחמד. דארת ויידר אני תמיד אוהב שחור. ואת בובה פט זהב, שגם הוא לא כל כך פופולרי, שזה נחמד. יאללה, אני גם אנסה הפעם לנחש איזה הבטון או שניים, עם ככה בידיים. אוקיי, מה נפל? הבמה, במה אחת נוכלה רגע סיגל? נרים אותה. אוקיי, את השקית של הבמות זיהיתי, אני חייב לציין, זה לא היה קשה. יאללה, תביא. תביא לי אותו נכון. ככה? טוב, יש לנו אף חד ו... זה בלתי אפשרי. הוא בצבע רגיל. בצבע רגיל זה כבר טוב. ויש לו אף. אני כן? או! לא יאומן! אוקיי, טוב, גם אותו לעתים, זה כזה מצחיק. כי זה האן סולו וחסר לנו אותו, וגם אותו ואת וואמפה אני החלפתי עם אותו בחור שאני מחכה שישלח לי אותם, שזה מצחיק מאוד, כי עכשיו קיבלתי את שניהם, איזה מצחיק זה. טוב, עדיין זה אבטון די נדיר, ואוקיי, הוא די דומה לאליסון פורד, נכון? 21E, בואו אני אעביר לכם עוד פעם מבט כזה, כמה הוא חמוד, אוקיי? נמצא פה 21E, הופה, יש. והנה, מקומו הוא כאן, סיגל התחלת מצוין, הנה, יפה. כבר יותר טוב משתי השקיות הקודמות, אני סוגר עיניים, בואו ננסה עוד אחד. אני פשוט כישלון, אם זה לא יודע, אני לא מצליח לאתר מזה. יש לנו כבר אותו. יופי, סיגל, טוב שאת הורסת לי מצב רוח. אני לא מחזיק אותו הפוך. מחזיק אותו הפוך. איך ידעתי, לפי הצורה של האף. איי. אוקיי, אני אגיד... השר שלו בצבע חום. אניקן? סקייווקר? אובי וואן קנובי, בסדר? הנה, אוקיי, סורי. יותר אני לא עושה את זה, זה לוקח סתם זמן. אובי וואן קנובי, כמה פעמים יש לנו אותו סיגל? נראה לי זה הפעם השנייה. אה, לא, זה הפעם השלישית. טוב, גם לא מאלה שיוצאים מיליון פעם. קדימה. אני לא סוגל עיניים יותר. מה קיבלנו? עוד פעם סטורם טרופר בזהב, יש לנו אותו כבר מלא פעמים, פעם רביעית שיש לנו את הסטורם טרופר בזהב. אוי, נו, מה עם דארט ויידר שלי סיגל?
מה יהיה איתו? אני רוצה לדעת מה איתו. כבר פספסת. מה קיבלנו פה? קיבלנו את הסטורם טרופר הרגיל בלבן, שגם אותו יש לנו כבר מספיק פעמים, הייתי אומר. משום מה, אני עדיין אוהב את הדמויות הלבנות, בעצם הרגילות ולא שקופות יותר. יותר כיף לי איתם. זה הפעם רביעית שיש לנו אותו. ניו ניו. יש לנו פה את האימפיריאל אופיסר, אוקיי? גם יש לנו אותו כבר כמה פעמים. לדעתי לפחות שלוש, בואו נבדוק. לא, יש לנו אותו פעמיים, וזוהי הפעם השלישית. יאללה סיגל. יש לנו את וואמפה שקוף, נכון? כן, וואמפה שקוף. טוב, הוא ממש לא נדיר. הרבה פעמים יש לנו אותו כבר. נכון, לפחות שלוש להערכה שלי. בואו נראה, אפ, בדיוק שלוש. וזו הפעם הרביעית. קדימה, מה נשאר שם עוד כמה? רק שאני יודע מתי להתבאס. זה ארטודיטו שקוף. טוב, יש לנו אותו לפחות שלוש. בואו נראה, וואו, יש לנו אותו חמש. וזה הפעם השישית. כמה בטונים נשארו? תעיף עם הבת רק. אחד. שלוש. שלושה? טוב. תעשה קסם. יאללה, בואי נעשה קסמים. אברה קדברה. יאללה. קייל אורן יהיה לי טוב, אני אמצא את זה עם קייל אורן. לא, השקופים אני לא... משהו חדש. אין לנו? אין. יש, יש. יש. כן, אבל הוא די נדיר. אוקיי? זה דארטמול בצבע שקוף כחול, ולדעתי יש לנו אותו רק פעם אחת. לא, יש לנו אותו כבר פעמיים, אז הוא בכלל לא נדיר לנו סיגל. פעם שלישית. אבל בסדר, הוא חמוד, אנחנו אוהבים אותו. עוד קסם? עוד קסם. יאללה. מי זה? אני האחרון. אז עברת אליי. לא. וקיבלנו בעצם את אניקן סקייווקר בצור צבע שקוף בהיר. כמה פעמים יש לנו אותו סיגל? לא יודעת. אוי, רגע. רגע. אין לנו אותו. וואו, סיגל. הייתי בטוח שיש לנו אותו, אני כבר כל כך רגיל ששקופים יש לי מיליון פעם. ארבע, איי, הנה הוא. יפה, יפה מאוד סיגל. וואו, לא הייתי בטוח. יפה. אבל האוסף שלנו עדיין לא נגמר. עוד לא נגמר, אבל הוא התקדם. תראו, בואו נשים את זה ככה. בואי נספור. רגע, תכף תספרי הכל כמובן. לנדו. רגע, מה קיבלנו היום? בואי נראה. אנחנו קיבלנו היום את לנדו, נכון? קיבלנו אותו. לא, קיבלנו את לנדו, קיבלנו את הן סולו. קיבלנו את וואמפה, נכון? וקיבלנו את אניקן סקייווקר, איפה הוא? איפה שמתי אותו? קיבלנו. לא, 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 לא. הוא שקוף, הנה. זה מה שקיבלנו היום, נכון? כל השאר זה בעצם חוזרים, אבל גם מהחוזרים יש לנו כמה חבר'ה שהם די... סיגל, תעשי את העבודה שלך, קדימה! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 12 הבטונים, זה בעצם מה שחסר לנו, נכון? אז זהו חברים, אני מאוד מקווה שנהנתם מהפתיחה הזאת, תראו, זה נהיה יותר ויותר יקר לקנות הבטונים, בעצם זה אותו מחיר, אבל אם מתוך שתי חבילות שזה 100 שקל קיבלתי רק 4 בטונים חדשים, זה קצת בעייתי, יוצא הבטון חדש 25 שקלים, שזה הרבה, נכון? טוב, אז אני מזכיר לכם, חבר'ה, יאללה, בואו נעשה מסחר. אנחנו כבר התחלנו עם כמה חבר'ה, אני מקווה שעוד יצטרפו. אני אצלב תמונה בסופו של דבר של מה חסר ומה יש לי להחלפה. בבקשה, פשוט תגידו מה אתם רוצים ומה אתם מוכנים לתת בתמורה. עדיף שתצרו אותי בקשר במייל ל-eaglesmedtoys@gmail.com. זה גם רשום פה. בוא נגיד, נרשום את זה. למה? כי במייל יש לי מעקב בדיוק עם מי אני מדבר ומה סיכמנו. ומאוד קשה לי בעצם לחפש בכל ההערות של הסרטונים מי מציע לי מה. אני מזכיר לכם שסיגל פתחה ערוץ חדש, ואני מאוד מקווה שתירשמו אליו, זה ערוץ שנועד לילדים יותר קטנים קצת, אנחנו נפתח שם כל מיני צעצועים לילדים, וגם קינדרים, ויהיו ממש דברים מגניבים, אז באמת כדאי לכם להירשם ולהיות במעקב אחרי מה שקורה שם. זהו חברים, אם אתם נהניתם מהפתיחת הבטונים הזאת, אנחנו נשמח אם תשימו לנו ענק, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, בבקשה תרשמו, וכך תמיד תהיו מותקנים בכל סיכור חדש שאני מוציא. כאן אתכם איגל וסיגל מאיגל סמטויס, תודה שהייתם איתי וניפגש בסיכור הבא. ביי.